גיאומטריה אנליטית, שיעור מספר 9, משוואה של קו ישר על פי שיפוע בנקודה, תרגילים ראשונים. מצא את משוואת הישר מקביל לקו y שווה 3x מינוס 2 בעובר דרך הנקודה 4, 5. בואו נראה איך פותרים תרגיל זה. קודם כל, שיפוע של הישר. כידוע, לשני קווים מקבילים שיפועים שווים. לקו הנתון y שווה 3x מינוס 2, השיפוע שווה 3. אז לקו שלנו שמחפשים, גם השיפוע שווה 3 כי הם מקבילים. והנקודה נתונה לכם 4, 5. משתמשים את הנוסחה y מינוס y1 שווה m כפול x מינוס x1. אז מציבים y מינוס 5, y מינוס y1 שווה שיפוע 3 כפול x מינוס x1, x מינוס 4. פותרים סוגריים, מעבירים מינוס 5 כפלוס 5, מקבלים y שווה 3x מינוס 7. אז התשובה זה y שווה 3x מינוס 7. בואו נראה איך זה נראה בגרף. הקו y שווה 3x מינוס 2 זה הקו הלבן. הקו שלנו, הקו ששואלים, עובר דרך נקודה 4, 5, ויש לו אותו שיפוע 3. אז הקו יצא y שווה 3x מינוס 7. תסתכלו שהשיפוע זה אותו שיפוע, והקו שמצאנו חותך את ציר ה-y במינוס 7. עוד תרגיל. מצא את משוואת הישר מאונח לקו y שווה 3x מינוס 2, זאת אומרת אותו קו מקודם, בעובר דרך נקודה 3 מינוס 2. אז כרגיל אנחנו צריכים למצוא שיפוע בנקודה, נקודה נתונה, עוד מעט נראה, אבל מה קורה עם השיפוע? השיפוע m של הישר כידוע לשני קווים מאונחים, כפל השיפועים הוא מינוס 1. אז השיפוע שלנו שווה 3. כדי למצוא את השיפוע של המאונח, הופכים את ה-3, אז שליש, ואת הנגדי, את המספר הפוך נגדי, הופך להיות השיפוע מינוס שליש. זה שיפוע של הקו המאונח. הנקודה כאמור, 3 מינוס 2. לכם מציבים ב... משוואה y מינוס y1 שווה m כפול x מינוס x1. בואו נראה y מינוס מינוס 2, תיזהרו בבקשה עם הסימנים, כל פעם שיש מינוס מוסיפים סוגריים, שווה מינוס שליש, שזה השיפוע של המאונח, כפול x מינוס 3. אז התשובה זה y שווה מינוס שליש x מינוס 1. אני מקווה שפתרתם נכון והגעתם לתשובה הזאת. אז נותנים כתשובה y שווה מינוס שליש x מינוס 1. בואו נראה בגרף איך זה נראה עם את הקווים. y שווה 3x מינוס 2 ראינו קודם. עכשיו הקו מאונח. כן? הקו הכחול זה y שווה מינוס שליש x מינוס 1. רואים שמינוס שליש כפול 3, שני השיפועים, הכפל שווה מינוס 1, בעובר דרך נקודה 3 מינוס 2. הם התרגילים הבסיסים, יש עוד תרגילים נוספים שאתם יכולים למצוא בנושא של שיעור מספר 9. תודה רבה על הקשבה.